טוב. היום נלמד איך נעשה את שיר הכוסות. מתחילים. 2 מחיאות. 1, 2, 3. מההתחלה. 1, 2, 1, 2, 3. ואז לוקחים את הכוס, מעבירים אותה לימין. מההתחלה. 1, 2, 1, 2, 3. 1, כיף. ופה. מההתחלה. 1, 2, 1, 2, 3. 1. עכשיו, מפה נותנים עוד כיף. לוקחים את הלמטה בצורה כזאת, הופכים, ככה, נותנים נגיעה, נגיעה פה, תופסים ושמים יד ומחזירים מההתחלה. 2, 1, 2, 3, 1, כיף, לוקחים מפה, מעבירים 1, 2, 1, 2, 3. בואו נעשה את זה מהר. וזה היה הסרטון. אתם יכולים לראות את מישהי שגם איתי, ואתם יכולים פשוט להיכנס לתוכנה שלנו ולראות כמה סרטונים. עכשיו בואו אני אראה לכם עוד ילדה שתעשה איתנו. היי אוש! אני אעשה את שיר הכוסות ואני אעשה הדרכה שונה קצת, אוקיי? לוקחים ועושים 2 מחיאות כפיים ואז 3 בומים. אוקיי? אחר כך מוציאים, מעבירים את הכוס ימינה, אוקיי? ועכשיו מוציאים, מעבירים את הכוס ימינה. עכשיו ביחד. אוקיי? אחר כך לוקחים מחיית כף, הצידה, ככה, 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 אחורה, למטה, עוד פעם את החלק הזה כי הוא מסובך. 2, עצרי. 3, טה, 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 טה. טוב, תקשיבו. עכשיו מהר. רגע, תקשיבו. אם אתם רוצים לעצור או שזה מהר לכם מדי, אתם יכולים ללחוץ פשוט על המסך וזה יעצור לכם. אני ממליצה לכם שלא. כן, תנסו לעמוד בקצב מהיר. נעשה את זה מאיטי למהר. ועכשיו נראה את שנינו ביחד עושות את זה. נראה אותה. 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 3. עכשיו מהר, בקצב נורמלי. ונלמד אותם איך גם הופכים בין 2. טוב, עכשיו בואו נעמוד לכם איך הופכים. אוקיי, שימו לב, עכשיו אנחנו הולכות ככה. כל אחת עושה את הרגיל, אבל, רגע, תקשיבו. במקום לעשות ככה, הנה. נעשה את זה בקצב איטי, בקיצור. אבל תקשיבו. מההתחלה, בקצב איטי. 1, 2, כמו שאמרנו בהתחלה. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4 ו5 מעבירים. זה בעצם במקום לעשות ככה, עושים פשוט במקום לעשות ככה עושים מעבירים יותר רחוק. הנה עכשיו נראה לכם.
וזהו זה בינתיים. אתם יכולים לראות את שיר הכוסות באינטרנט ולנסות לעשות בקטע שלו. אנחנו נראה לכם משהו מאוד מהיר עכשיו, ספרינג מהיר של שיר הכוסות. 1, 2, 3, 4. זה היה שיר הכוסות שלנו היום, פלוס הדרכה. שיהיה לכם שבוע נעים ויום נפלא. ואני מקווה שתראו את שאר הסרטון, שם יש לנו סרטון עושים את שיר הכוסות, זה נקרא שיר הכוס, קרין ועמית. עמית וקרין. עמית וקרין. שיר הכוס, עמית וקרין. רגע, ואנחנו רוצים להראות לכם עוד משהו? אוקיי, בינתיים נראה לכם. יש כל מיני טריקים, אתם יכולים להמציא אחד. אוקיי? וזה בעצם השיר. אוקיי? ואם אתם רוצים, יש לנו מלא סרטונים. ותכנסו לך מהם. ובינתיים אני אלמד אתכם טריק נחמד שאפשר לעשות עם הכוסות. אוקיי? שזה בעצם אחת להפוך, אחת להשתיר. אוקיי? תראו איך זה נראה מהיר. הבנתם? ככה, תשאיר ביד. זאת ככה. אוקיי, תראו. עמית, יש לך סיכת טיק טוק? הנה. אוקיי, זה ממש קל. אוקיי, יש גם עוד כל מיני טריקים שאפשר לעשות, לדוגמה. שזה אנחנו נעשה את הפחות. טוב. עכשיו נביא למה. אם אתם רוצים להיכנס לזה שלנו, אז תרשמו פשוט שיר הכוסות, עמית וקרין. בדיוק במילים ככה, כי יש כאלה שרושמים עם קרין משתי יהודים, אז טוב, תודה שהייתם איתנו וביי.